שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שישי ה-12 לפברואר 2016. קודם כל, שיהיה לנו ויקנד נעים ושבת שלום. היום הערך בתלה במשולש השבתאי, זה קורה ב-11 בבוקר. השילוש הזה זה דווקא בוקר נהדר לעבודה, זה בוקר נהדר להספיק דברים, זה בוקר נהדר דווקא לפעילות מול גורמי סמכות או גורמים יותר מבוגרים במשפחה שלנו או במקום העבודה. וזה זמן בכלל שאנחנו יכולים להרגיש יותר בטוחים ויותר ככה מסוגלים לעשות דברים ולקחת לעצמנו אחריות ולקחת דברים קדימה. זה זמן שאפשר לנצל אותו לקידום של פרויקטים בהחלט. מה שכן, אנחנו צריכים להיזהר בערך ב-2 בצהריים, יש מרובה לפלוטו. זה זמן שבו דרמה יכולה להתפרץ בתוך החיים שלנו, ושהעולם הרגשי שלנו קצת יכול לצאת מפרופורציה, נשים לזה לב. יש צמידות עם אורנוס, בין הערך לאורנוס בשעה 4 אחרי הצהריים, ככה לקראת קבלתה של השבת, וזה גם יעבור להיות יוד, קונפיגורציה של יוד, שאני לא אסביר לגמרי מהי כרגע, בין הירח לאורנוס למרס יופיטר בלילה, בערך ב-10 בלילה. מה כל זה אומר? זה אומר שזה יום שבו אנחנו בעצם חייבים לא לוותר. אנחנו צריכים לנסות לחשוב מחוץ לקופסה, להיות יצירתיים, להיות ייחודיים, להיות עצמאיים, להוציא את הטעם האישי והעצמאי שלנו, הייחודי שלנו, החוצה, אבל הכל, הכל, הכל פה זה עניין של מידה. המידה הנכונה היא מילת המפתח. היום. זה קצת כמו שאחת הדוגמאות שאחד המורים שלי, רוברט קורי, נותן תמיד, הוא אומר, כשזה לא מאוזן, בוא נאמר שאישה רוצה להתאפר, אם היא עושה את זה בטוב טעם, אתה לא תרגיש כמעט שהיא התאפרה, היא רק תיראה יפה יותר. אם היא תעשה את זה באופן מוגזם, זה לא יהיה יפה, זה יראה זול, זה יראה גס. וכאן, בהשפעה שיש היום, בין מרס לבין יופיטר, לבין אותו ירח אורנוס, זה בדיוק הדברים שאנחנו צריכים להיזהר מהם. מצד אחד, לא לוותר על הטעם, על היופי, על הייחודיות שלנו, על האיכויות שלנו, אבל מצד שני, לעשות את זה בצורה מלאת טקט, לעשות את זה בצורה שקולה ומחושבת, לעשות את זה בצורה שהיא מדודה בעצם, שהיא קורקטית, שהיא נעימה, לא בגאווה, לא ביהירות, לא בשחצנות. לעשות את זה בהמון המון ענווה, בצעדים קטנים שבונים משהו גדול, ולא בצעדים גדולים שמטלטלים את הבניין ובסוף מפילים אותו כמו מגדל של קלפים. זה באמת הסיבה שאנחנו עושים את זה היום. ואפשר באמת לקחת את המטאפורה של שולחן השבת פה. היא כדי להזמין אנשים לתוך החוויה הייחודית הזאת שאנחנו קוראים לה אנחנו. לתוך האופי, הגינה המלבלבת הזאת שאנחנו קוראים לה אנחנו. ואנחנו רוצים בעצם לסדר את השולחן הזה, שהוא יהיה מזמין, שאנשים ירצו לשבת מסביבו ולחלוק איתנו את הזמן, את המזון, את השיחה ואת האהבה. וזאת העבודה שיש לנו לעשות היום. שיפתח עלינו סוף שבוע טוב, שבת נעימה וכיפית. תודה שהקשבתם. ואנחנו נתראה מחר. להתראות.